והאדם... האדם משלה את עצמו, והוא לא נאחז בהם. שהוא. והאדם משלה את עצמו. רגע, אני רוצה להגיד לך משהו יפה. קודם שהוא קרא את הטקסט, הוא קרא פה, היה לו משהו יפה שהוא קרא, מה הוא קרא? כן, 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 שנייה. היה כתוב, היה כתוב, כתוב בעמוד 45, כתוב, דהיינו עד שהאדם באמת יראה, והוא קרא עד שהעולם באמת ייראה. כי הוא בראש שלו היה שעכשיו העולם אמור להיראות בצורה מסוימת, אז הוא קרא דהיינו עד שהאדם באמת ייראה. זה כאילו מראה לכם איך המחשבה שלו ציירה את הטקסט בצורה אחרת, ובטקסט היה כתוב משהו אחר. אז מה אתה בא להגיד? סתם, שתראו שכשהמוח שלך מכוונן להבין משהו, אז אתה קורא אחרת. כאילו, כי אתה רצית להבין משהו מסוים, את ציפית לקרוא את זה, אז קראת את זה בטקסט, אבל זה היה כתוב משהו אחר. כן, והאדם משלה את עצמו.